אני סיימתי עכשיו ביקור קצר אבל חשוב בוושינגטון, בשיחה עם ידידנו הגדול הנשיא טראמפ. יש בינינו קשר מאוד הדוק ומאוד אמיתי ומאוד גלוי. כמובן השיחות התמקדו בכמה וכמה נושאים, אבל למעשה במשא ומתן עם איראן. הנשיא חושב שהאיראנים כבר למדו אם יש להם עסק. הוא חושב שהתנאים שהוא יוצר, בשילוב העובדה שהם בוודאי מבינים שהם טעו בפעם הקודמת שהם לא עשו הסכם, שיכול להיות שיבצעו התנאים להשגת הסכם טוב. רוצה לשמוע את דעתי. אני לא אסתיר מכם שאני הבעתי סקפטיות כללית לגבי טיב הסכם כלשהו עם איראן, אבל אמרתי שאם אכן יושג הסכם, אז הוא חייב לכלול את האלמנטים שהם חשובים מאוד מבחינתנו, מבחינת ישראל, לדעתי לא רק ישראל, זאת אומרת זה לא רק הגרעין, זה גם הטילים הבליסטיים, זה גם השלוחים האיראנים, זה מוצתה השיחה הייתי אומר, אם כי גם נגע כמובן גם בעזה וגם באזור כולו וגם בדברים כלליים אחרים. בכל אופן שיחה נוספת עם ידיד ענק של מדינת ישראל שלא היה כמותו. תודה רבה לכם.